שבועות הוא חג מתן תורה, אבל למה דווקא אנחנו קיבלנו תורה? לחז"ל יש שתי תשובות מנוגדות. מצד אחד מספר המדרש שאלוהים דווקא פונה לעמים שונים, אבל הם מסרבים לקבל את התורה. הנה, נגלה אלוהים לבני עשיו הרשע ואמר להם, מקבלים אתם עליכם את התורה? אמרו לו, מה כתוב בה? אמר להם, לא תרצח. אמרו לו, זו ירושה שהורישנו אבינו. אחר כך גם עמון ומואב מסרבים לקבל את התורה בגלל הדיבר לא תנאף. כולנו מניאוף ואך נקבלה, הם אומרים. על פי המסורת, עמון ומואב נולדו מגילוי עריות של בנות לוט עם אביהן. וכך ממשיך המדרש וטוען שגם בני ישמעאל סרבו לקבל תורה, כי נדרשו לא לגנוב. על פי מדרש זה, העמים הוזמנו לקבל תורה, אך ויתרו עליה משום שבטבעם הם רוצחים, נועפים וגנבים. מעניין שהמדרש מתאר את הדיאלוג של אלוהים איתם על פי סדר האיסורים של הדיברות, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, כאילו לומר הם כופרים בכל. נדגיש שאיסורים אלה הם גם חלק משבע מצוות בני נוח המחייבים גם גויים. במילים אחרות, התורה ניתנת לעם היהודי האומר נעשה ונשמע מפני שהוא טוב ומוסרי במהותו, בניגוד לגויים שמתעקשים לדבוק ברשע שאיתו נולדו. אבל לצד מדרש זה מופיע במקורותינו סיפור נוסף. בשעה שעלה משה למרום במעמד הר סיני לקבל תורה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה ליילוד אישה בינינו? המלאכים תוהים מה עושה יצור אנושי ביניהם. אמר להן לקבל תורה בה. המלאכים מגיבים בתדהמה. אתה מבקש להתנא לבשר ודם? ברור להם שהתורה תיפגם כשתועבר למרחב אנושי וארצי. אלוהים מטיל על משה להסביר למלאכים מדוע הוא מקבל תורה. ומשה מטיח את דבריו. תורה שאתה נותן לי, מה כתוב בה? אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אמר להם, למלאכים, למצרים ירדתם? לפרעה השתעבדתם? תורה למה תהא לכם? מה עוד כתוב בה? זכור את יום השבת לקודשו. כלומר, אתם עושים מלאכה? כלומר, עובדים שאתם צריכים שבות, מנוחה. ועוד כתוב בה, כבד את אביך ואת אמך. אה, יש לכם? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, קנאה יש ביניכם, יצררה יש ביניכם. במדרש זה, לתורה יש תפקיד בתיקון האדם, כל אדם. התורה מכירה בחולשות האנושיות המובנות בנו, בהיותנו חלק ממשפחה, מקהילה ומעם, ועשרת הדיברות מנחים אותנו בדרך הישר. לעם היהודי, על פי תפיסה זו, אין יתרון מהותי. קבלת התורה מטילה עלינו תפקיד. החובה והעול להוות דוגמה להתנהלות מוסרית ונשיאת האמונה באפשרות להיות ראויים לה. מימי המדרש, במאות הראשונות לספירה ועד היום, כולנו נדרשים לבחור בין שני המדרשים. מדוע ניתנה לנו תורה? כדי להצביע על עליונותנו על מי שסביבנו? או כדי שבאמצעות דבקות במסורת שלנו נהפוך לגרסה טובה יותר של האנושיות? במה נבחר?